כל אחד שנכנס לבית חולים הזה בלילה הראשון שלו בטוח, הנה אני היחיד הנורמלי פה, כולם פה משוגעים, ולמחרת בבוקר הוא רואה שוואלה, כולם פה בגלל שהיה להם משהו כזה או אחר בחיים. בלעתי מנת יתר של כדורים, פסיכיאטרים שנתנו לי, אגרתי אותם ובלעתי אותם, והתחרטתי אחר כך כי פחדתי ממה שזה יעשה לי, והלכתי וסיפרתי לצוות, ודוקטור הייתה שם. היא אמרה לתת לי חומר שגורם להקה. אז האח הוציא את זה, הוא שאל אותה כמה לתת לי, אז היא אמרה, תן לה את הכל. הוא אמר לה, מה, כמות כזאת, זה לא נותנים כזה דבר לבן אדם. אז היא אמרה, לא, תיתן לה שתלמד לקח. בתוך הנוף המרגיע והירוק להפליא של הרי ירושלים נמצא בית החולים איתנים. לכאורה זה המקום שאמור לספק את הטיפול, החמלה, ההקשבה והסבלנות לאנשים הסובלים ממצוקות נפשיות. לכאורה זה המקום שבו אמורים היו להירגע ולהבריא מאיה, נועה ונמרוד. הם היו שלושה בני נוער שהגיעו לכאן בתוך מצוקה קשה של אלימות וסיפורי התעללות מינית. אבל הם יצאו מכאן חבולים ופגועים לא פחות. אמרו לי שאם אני לא אשתה את זה אז יקשרו אותי ותחפו לי את זה באינפוזיה. אז שתיתי. את כל הכמות? את כל הכמות. ואז מה קרה? אחרי 10 דקות התחלתי להקיא, מסתובבתי עם פח כל היום. באחד בלילה לא הצלחתי להירדם כי לא יכולתי בכלל לשכב. כל פעם ששכבתי אז הקראתי עוד, הזמינו את הרופא תורן שיבדוק אותי. הוא אמר שהקיבה שלי בפעילות יתר ושזה מסוכן לי ללב המצב הזה, והוא ייתן לי כדור נוגד הקאות. מסוכן ללב, הוא אמר. כן. זאת אומרת שממש סיכנו את החיים שלך עכשיו. כן. נכנסו אותי לחדר הרגעה, אותו אח כלל, שמת הידיים שלו מתחת לבית צ'כי שלי וחנק אותי, צמיד לי את החזה ככה, חזק חזק את הראש לחזה וחרחרתי, אני זוכרת, אמרתי לו, עזוב אותי, לא נשמת, לא נשמת, לא נשמת. ואחרי איזה 5-7 שניות הוא זרק אותי על הרצפה, פתחתי בקיר ושכבתי שם על הרצפה, דקה 2, לא ראיתי כלום, באתי מטושטש ולא יכולתי לנשום, וניסיתי להכניס אוויר. קמתי אחרי כמה דקות, התחלתי כבר לבכות, כאילו, די, שברתם אותי, אני מרימה ידיים, נכנעת. וכן, דפקו לי שם זריקה בתחת, אני חושבת שצרחתי, כאילו, אתם חיות. מה היא עושה הזריקה הזאת? היא זריקה שמנטרלת אותך, מבחינת השרירים שלך, אתה נופל, הרבה פעמים זה גם גורם להביטות, קצף מהפה, אין לך, אתה לא יכול לזוז. הקשירות זה אלמנט שצריך אותו לפעמים? לפעמים כן. אז איפה הבעיה עם הקשירות? שמשתמשים בהם כעונש, כנשק. ישבתי בחדר פעם אחת ובכיתי כי הרגשתי מאוד מאוד רע. אני לא יכלתי לישון והמשכתי לבכות בחדר. ובכיתי ממש בשקט במיטה, לא עובר חצי שעה, ושני אחים כללים מגיעים וגוררים אותי לחדר קשירה בגלל שבכיתי. וזה דברים שהם לא נתפסים. צעקתי, דוקטור פ... דוקטור פ... אני רוצה לדבר איתך, אני רוצה לדבר... כאילו, רבק, בוא תראה למה אני פה. אף אחד לא מתייחס אליי. לא ניגש. לא, אני צורחת ובוכה, כאילו... כמה שעות היית קשורה שם ככה? מ-8 בערב עד 8:30 בערב. 24 שעות וחצי. בדרך כלל, אם אתה תצעק ותפקה, אז הם אומרים לך, אתה צועק ואתה בוכה, אנחנו מתעלמים ממך, אין בכלל אפשרות לדיבור. אתה אומר, אני צריך להשתין, אני רעב, אני צמא, אין עם מי לדבר. נמרוד הוא בן 22, הוא גדל במשפחה חרדית לאב שהתעלל מינית בו ובעוד 3 מאחיו ואחיותיו. האב נשלח ל10 שנות מאסר, נמרוד התנתק מהמשפחה ומהדת, והגיע לבית החולים איתנים כדי להילחם על שפיותו ועל חייו. אני חושב שגם בעצם האקט של הקשירה הוא בעצם, הוא מאוד דומה לזה בעצם, שאתה חסר אונים, מישהו בא שולט בך יכול לעשות בו, יכול לעשות בך כרצונו, אין לך בעצם שום שליטה. גם האחים כללים מורידים לך את המכנסיים כדי להביא לך את הבריקה. זה גם אקט שהוא בעייתי לאנשים שעברו את מה שעברו. בגלל שסירבתי ללכת לקשירה ביוזמתי, אז הביאו לי שני אחים כללים. שזה שני ג'אברים שכל התפקיד שלהם זה להפעיל כוח. ואז בדרך, בין תחנת אחריות לקשירה, הם פשוט מיששו לי את השדיים, התייחסו אליי כאל תת אדם.
ובמשך כמה שנים חייתי עם התחושה הזאת. אתה מנסה להבין מה עומד אבל מאחורי ההתנהגות שלהם. אנחנו רוצים שקט, אנחנו צריכים שקט במקום הזה, ואנחנו נפיק את השקט הזה. ויש לנו את הכלים להפיק את השקט הזה. אז אנחנו נפיק את זה, במקרה הזה מדובר בקשירה, זריקות. אנחנו נפיק את זה, למה אנחנו צריכים באמת את כל הטררם הזה. וזה גם שחיקה של המערכת, זה אנשים שעובדים שנים על גבי שנים. בן אדם שבא מבחוץ ומסתכל מזדעזע, אצלהם טוב. יום יום אנחנו רואים את זה, למה שאנחנו בעצם ניבהל מזה. מחלקת האוטיסטים בבית החולים הפסיכיאטרי איתנים של יד ירושלים נסגרה בגלל התעללות בחוסים. שמענו על זה וקראנו על זה בעיתון וכולם הזדעזעו מאוד. במשך 3 שנים, בין 2001 ל-2004, הראה שורה ארוכה של מעשי התעללות במחלקת האוטיסטים של בית החולים איתנים. הזעזוע היה רב, שר הבריאות מינה ועדת חקירה, המחלקה נסגרה ואחרים הועמדו לדין, אבל היום אנחנו מגלים עדויות לפיהן באותה שעה ממש, גם במחלקות אחרות של בית החולים איתנים, קרו מקרים חמורים. למחרת בבוקר, בישיבת בוקר, עשו לנו מה שאנחנו קראנו לזה שיחת השתקה. אמרו לנו שאף אחד לא יאמין לנו ושלא נתלונן, אנחנו רובנו במצב פסיכוטי ואנחנו לא יודעים מה אנחנו אומרים. אני נמצאת במקום שאמור לעזור לי, אתם לא אמורים להוציא אותי עם עוד 20 טראומות. אני לא חושב שאי פעם עברתי טראומה יותר חזקה, ועברתי כאילו, אם זה כל הילדות שלי, אני לא עברתי טראומה יותר נוראית מהקשירה עצמה. עדיין עוברת טיפולים כאלה או אחרים? כן, אני מטופלת אצל פסיכולוגית. כרגע אנחנו באמת עובדים על העניין הזה, על הטראומות שהשאירו לי. מכאן? כן. זאת אומרת שעל העבר כבר הצלחת להתגבר, עכשיו צריכה להתגבר על השנתיים פה. כן. רק אחרי השחרור עזרו מאיה ונמרוד אומץ והתלוננו במשטרה על האירועים בבית החולים. תחילה נסגרו התיקים מחוסר עניין, אבל אז הגישה גם נועה תלונה, וחוקר אחד במשטרה עשה את ההקשרים ואיחד את תיקי החקירה. לפני 3 חודשים נמסרו הממצאים לפרקליטות. מהבוקר עד הערב יש לך סדר יום שאומרים לך מה זה. נכון. אתה לא צריך יותר מדי לדאוג, עבודה, לימודים, דברים כאלה. לא, הכי שאתה צריך לדאוג כדי שלא יקשרו אותך ולא יתנו לך כדורים. אני מאוד שמחה עם זה שאני צריכה לקבוע לעצמי את החיים שלי. מקווה מאוד שיקשיבו לאנשים האלה. משרד הבריאות נאמר לנו כי בשל הטיפול המשטרתי לא נערכות בדיקות במקביל כדי לא לשבש את הליכי החקירה, והם ממתינים לתוצאות הבדיקה המשטרתית והמשפטית ויפעלו כאמור בהתאם.